ערב טוב ונחמד שבאתם, ותודה לבית הספר ללימודי המשך בפסיכותרפיה, למסלול הקלייניאני, שאני גאה להיות אחד ממוריו, ולמרכז קובנר, ולתוכנית הרב תחומית במדעי הרוח שגם בה אני מלמד, והיא גם מנותני החסות לערב הזה. הערב, הספר שבהופעתו אנחנו שמחים היום, ערוך במתכונת היסטורית, אבל גם קצת פסיכואנליטית. הספר נפתח במאמר מבוא ובשני מסמכים היסטוריים מיוחדים במינם. אחריהם נתפסים 10 מאמרים של מחברים מתחומי דעת שונים. בין המאמרים ישנם כאלה שמתכתבים בצורה ישירה עם הטקסטים של איינשטיין ושל פרויד, וישנם מאמרים בספר שזיקתם להתכתבות היא קצת פחות מובהקת. כשדוד ברגל ועופר אשכנזי, שיזמו את הפרויקט המקורי הזה, נאותו לצרף אותי למערכת, אחרי שתרגמתי כבר את המכתבים, הייתי אומר, לצרף אותי למערכה, למען צאתו של הספר, נזכרתי בסדרה הקלאסית שאנחנו הפסיכואנליטיקאים מכירים היטב, של כרכים שיצאו נדמה לי בהוצאת רוטלג', אחר כך קרנק, שכל אחד מהם מוקדש לטקסט מסוים של פרויד שנתפס בתחילת הכרך, ואחריו מופיעים מספר מאמרים של מחברים שונים שדנים ועוסקים באותו טקסט. כולנו גדלנו על הסדרה הזאת, היא מונה, התחילה אותה אתל ספקטור פרסון לפני 30 שנה, ועד היום מדי פעם אנחנו רואים בהוצאתו של כרך שבמרכזו חיבור אחד של פרויד, והוא עטוף ב10 מאמרים שונים שדנים באותו טקסט של פרויד. אלא שבשונה מהסדרה ההיא, שמשלבת על פי רוב בין מחברים הבאים מאוריינטציות פסיכואנליטיות שונות, ייחודו של הכרך שלנו בכך שהוא בנוי על מאמרים של מחברים מתחומי דעת שונים. על המתכונת הזאת אני ביקשתי לשמור גם הערב. פרויד, יש לומר, לו נשאל, לא כל כך היה סס לתרום מאמר לאסופה מהסוג הזה. כשהתבקש בשנות ה-20 למשל לתרום מאמר לקובץ מאמרים לכבוד האוניברסיטה העברית, הוא סירב. בנימוק, אני מצטט, פרסום של עבודות מתחומי ידע שונים נושא לדעתי אופי הפגנתי יותר מאשר מהלך שתכליתו לקדם את המדע. פרויד צודק. לפרסום של התכתבות איינשטיין ופרויד, לצד מאמרים נוספים שעוסקים במלחמה ושלום, יש היום אופי הפגנתי. אבל האם יש משהו שקשור לפסיכואנליזה שלא נושא היום אופי הפגנתי? נדמה לי שהיום אפילו החלטה לפנות לטיפול פסיכואנליטי יכולה להיחשב לאקט פוליטי הפגנתי. אני עצמי גיליתי רק בשבוע שעבר שגם בין פסיכואנליטיקאים יש מי שחושבים שאין זה מן הראוי לחשוב במושגים אנליטיים על תופעות חברתיות ותרבותיות המתרחשות מחוץ לקליניקה האנליטית. מפת חטוף בכתבי פרויד יגלה עם זאת שחלק הארי של כתיבתו עוסק בדמויות, בתופעות אנתרופולוגיות, חברתיות, היסטוריות ואומנותיות שכף רגלן לא דרכה בקליניקה שלו, ושמעולם לא ידבקו בשעריה של הפסיכואנליזה. ובכל זאת, אי אפשר להתעלם מכך שפרויד נענה להזמנה להתכתב עם איינשטיין בחוסר חשק מופגן. כמעט הייתי אומר שמכתבו של פרויד לאיינשטיין, ואני מרחיב על זה קצת במאמר שלי בכרך, הייתי אומר שמכתבו של פרויד לאיינשטיין נכתב תחת מחאה. ציפיתי, הוא כותב לאיינשטיין, שהבעיה שתבחר לדיון שלנו
תהיה מסוג הבעיות הגובלות בתחום דעת ששנינו, פסיכולוג ופיזיקאי, נוכל לגשת אליו. כל אחד מהזווית הייחודית לו. כך שלבסוף ניפגש על קרקע משותפת. והנה הפתעת אותי בשאלה, מה ניתן לעשות כדי להגן על בני האדם מפורענות המלחמה? תחילה נבהלתי מחוסר ההתאמה שלי, כמעט אמרתי שלנו, למשימה. משום שנראתה לי מסוג המשימות המעשיות שמצויות בסמכותם של מדינאים. על מה פרויד היה כן רוצה לדון עם איינשטיין? חוץ מאשר בשאלה למה איינשטיין לא תומך במועמדותו לפרס נובל. אני יכול לעלות בדעתי שהוא היה שמח יותר לדון עם איינשטיין בשאלה של העברת מחשבות. טלפתיה. במאמר פסיכואנליזה וטלפתיה משנת 1921, זה המאמר האחד והיחיד שבו נזכר שמו של איינשטיין, פרויד קורא לחקור תופעות על-טבעיות בכלים מדעיים ומזכיר בהקשר זה את מעריציה הרבים של תורת היחסות המזהים את איינשטיין שלא בצדק ובניגוד גמור לעמדתו של הפיזיקאי עם הפיחות במעמדה של האמת המדעית האובייקטיבית. לפני שאני נותן את רשות הדיבור לדוברת הראשונה שלנו הערב, אני רוצה להחזיר אותנו 35 שנה אחורה, לפני שנכתב המכתב לאיינשטיין. כלומר, לפעם הראשונה שבאה למיטב ידיעתי, סוגיית המלחמה עולה בכתיבתו של פרויד. זה נשמע אחרת לגמרי שם. זה קורה במכתב מה-31 באוגוסט 1898 לידידו וילהלם פליס, שאני מזכיר, הוא בן השיח העיקרי שלו בלידתה של הפסיכואנליזה. במכתב הזה פרויד מתייחס למניפסט שניקולאי השני פרסם יומיים קודם לכן, זאת אומרת ב-27 באוגוסט 1898, הוא אומר החדשות המרעישות של היום, הוא מתייחס למניפסט שבו הצאר קרא לעצור את מרוץ החימוש האירופי, להפסיק לבזבז את המשאבים הלאומיים של המדינה על התחמשות, והזהיר מפני קטסטרופה עולמית. אני מצטט מהמכתב של פרויד לפליס. המניפסט שפרסם הצאר הוא ללא ספק החדשות המרעישות של היום. הוא גם נוגע לי אישית. כבר לפני שנים הבחנתי את האיש הצעיר כסובל, למזלנו, ממחשבות כפייתיות, כתוב מזג יתר על המידה, וכמי שאינו יכול לסבול מראה של דם. אם רק ניתן היה להפגיש בינינו, שנינו היינו יוצאים נסקרים מכך. אני הייתי מבלה שנה ברוסיה, ובאותו זמן הייתי משחרר אותו בדיוק מאותה מידה של סבל, שתאפשר לו להמשיך להימנע מלהצית מלחמה. זה גם היה מאפשר לך ולי לקיים את הקונגרסים שלנו בתדירות של 3 פעמים בשנה, תמיד באיטליה, ומאפשר לי לטפל בשאר המטופלים בחינם. אגב, אני חושב שבמניפסט שלו הצאר פעל ממניעים מעורבים וסיפק בין היתר את צרכיו האנוכיים, כאשר הבטיח את החלוקה של סין בדרכי שלום. ופרויד ממשיך. מה שמדהים במניפסט הוא השימוש בלשון מהפכנית. ניסוחים כאלה, אם היו נפסים במאמר מערכת של עיתון דמוקרטי, באוסטריה למשל, היו מוחרמים מיד ולאלתר. וגם ברוסיה עצמה, היו שולחים לסיביר כל מי שהיה מעז להתנסח באופן דומה. פרויד הצעיר, כך לפחות עולה מהמכתב שאני הקראתי לכם זה עתה, היה הרבה יותר אופטימי ביחס לאפשרות למניעת מלחמה באמצעות אנליזה, גם אם בצורה מעט אירונית. הוא חשב שהמניפסט הפציפיסטי של הצאר הוא ביטוי לחולשת אופי, ושאנליזה הגונה הייתה הופכת אותו לקצת פחות הססן ופחדן, מבלי לסכן את השלום האירופי. דוקטור חנה אולמן
היא פסיכולוגית קלינית ופסיכואנליטיקאית מנחה במכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, ובעבר יושב ראש המכון. היא מורה ומדריכה בבית ספר לפסיכותרפיה של הפקולטה לרפואה על שם סאקלר באוניברסיטת תל אביב, חברת הבורד הבינלאומי, ובעבר נשיאת הארגון הבינלאומי לפסיכואנליזה ופסיכותרפיה התייחסותית. דוקטור אולמן תדבר על המוות היפה, מחשבות פסיכואנליטיות על הדיאלקטיקה של גבורה במלחמה.